ספורט ברשת, מגזין ספורט יומי. לספורט ברשת ניתן להאזין בפייסבוק, באתר ובאפליקציה של רדיו חיפה. ועכשיו בשידור חי מאולפני רדיו חיפה, ספורט ברשת, באולפן גדי נס. ערב טוב, אנחנו בספורט ברשת בשידור חי הישר מאולפני רדיו חיפה. אהלן אלי לבנטל. אהלן, אהלן, התגעגעתי. גם אנחנו התגעגענו אליך. ערב טוב לך, נציג הבעלים ניסן קניאס. ערב טוב. ערב טוב. חשבתי שתבוא לפה לאולפן. מה חשבנו שניסן יעשה היום? יוריד איזה משהו. חשבנו שיבוא לפה לאולפן ויעשה פה, יוריד פה את הכיסוי של השחקני הרכש של מכבי חיפה בעונה הבאה, את הסוד הסודי הזה של מכבי חיפה. שתהיה לי חוליית מודיעין כמו הצוותים של המוסד, אז אני אעשה את זה. איך ככה היית בא לפה ואומר, הנה, עלינו על כל התוכניות. טק! אתה יודע מה, תתחיל באחד. אבל חיובי כאילו. יש לי צוות קידון לזה שבוע, אני אעשה את זה. מה? שיתחיל באחד. משהו, משלה, ככה. חשבתי, נכון, באמת, אמרנו לזה בדרך לפה, חשבנו שתעשה את זה. אתה יודע למה אי אפשר לחשוף את זה? כן. כי הם בעצמם לא יודעים מה הם רוצים לעשות. אז איך אפשר לחשוף מישהו שעדיין לא תכנן משהו? מה זה רוצים לעשות? אני אסביר לך, לבנטל. רגע, עוד לא אמרנו שאווירה מויאל על ההפקה וביצוע טכניקה באולפני רדיו חיפה. אנחנו משודרים בדף הפייסבוק 0404, בדף הפייסבוק ספורט ברשת, בטיינט ובאפליקציה של רדיו חיפה 107.5, לחיצו שם על לשונית הספורט ותיכנסו לתוכנית, ובכל דפי הפייסבוק של קבוצות האוהדים הגדולות של מכבי חיפה, ביתר ירושלים, הפועל תל אביב, הפועל באר שבע, הפועל חיפה ועוד. כן, יחידת קידון שלנו פה באולפן, כן. אז ככה, אי אפשר, כרגע אנחנו לא יודעים אם המאמן נשאר או לא. זה שמכבי חיפה מכחישים זה בסדר גמור, אבל אותי לימדו שאומרים דברים, אז בדרך כלל יש בזה משהו, ולא סתם נכתבים הדברים באתרים בהולנד. ומכבי חיפה נמצאת בשלב מאוד סופי של העונה הזאת, כבר מזמן, כבר פחות או יותר שבועיים שלושה יודעים שנשארו בליגה, והם צריכים כבר להעביר הילוך בנושא של יעקב דן כותב שאתמול ביתר ירושלים נראתה כמו מכבי חיפה, הכל בגלל שוער, שוער לא טוב, אין ביטחון לכל הקבוצה. זה לא רק בגלל השוער. אילן שפר, איזה תענוג שקבוצה ביתר, רגע, אני כן, תילגו, אז הפסדנו אתמול. לא כך, לא, מה יגיד לבנטל? הפועל חיפה בקצב הזה עשויה להישאר, עלולה להישאר, ללא גביה, ללא אירופה, ורק עם החמאות. אז בוא נלך איתך רק על... כן, מה אתם צוחקים על ביתר ירושלים? קורה! אז בוא נלך איתך רק על מכבי תל אביב, מכבי נתניה. כן, כן. מכבי נתניה רק לפני שבועיים התבצתה בתוצאה של 5-1 נגד באר שבע, ושבוע אחרי זה התאוששה וניצחה יפה. מכבי תל אביב עד היום בפלייאוף לא הגיעה לפלייאוף העליון, אז למה להגיד שהפועל חיפה לא? היא תעבור את מכבי תל אביב, היא תגמור מקום שלישי. יכול להיות, הכל פתוח שם, אני חושב שכל הקבוצות... מול בני יהודה קשה להפועל חיפה בשבת, אל תהיה כזה... מלבד באר שבע, כל הקבוצות ברמה זהה, אני חושב שהכל פתוח שם. גם באר שבע לא באמת דבר. גם באר שבע, הפועל חיפה. כן, אבל עדיין יש לה לבאר שבע משהו שהוא יותר משאר הקבוצות האחרות. יש לה את הקטע הזה שהיא מגיעה עם הגב לקיר למשחקים ש... 2-2 בבית נגד הפועל חיפה, 1-1 בחוץ נגד בני יהודה, ובתווך ניצחון לנתניה. לבנטל וקיאנס, אנחנו נגיד עכשיו רק לומר שבתוכנית היום אנחנו נעסוק כאן בהרחבה, כמה מה שקורה במכבי חיפה עם פרד רוטן, יישאר או לא יישאר, עומר דמרי כנראה שחקן מנודה בדרך להפועל, תל אביב מיד נתקן כאן גם מה שקורה עם עומר דמרי בדרך להפועל, הנה כאן עם איצי גולדשטיין, וגם עמית גולדשטיין מוואלה ספורט שמסקר את הפועל תל אביב ונשמע על העסקה שמתרקמת. האם פרד רוטן באמת בדרך להולנד? יעקב זיו, ספורט אחד מעריב השבוע, יעדכן אותנו האם העסקה הזאת הולכת להיסגר, ואנחנו נפרדים מהמאמן עם כל כך הרבה הצלחות של מכבי חיפה, שמכבי חיפה נראית נפלא בתקופתו ובתקופת מוחמד הלך. באמת אנחנו נחשוף פה את כל הפרטים כאן בשלק ככה באולפן, תפריד, נהיה פה עם יעקב בוזגלו, תפריד בין הלך לבין רוטן, ונעסוק פה ונהיה כאן עם מה שקורה בבית ירושלים שלי, ומה שקורה במכבי תל אביב לא שלי, ונהיה כאן גם עם מה שקורה במכבי נתניה, כל המאבקים פה, וגם עם הפועל באר שבע. יש לנו כאן תוכנית עמוסה וקדושה, כדאי לכם להיות איתנו כאן עד השעה 6, ותפסיק לקנה, ניסן, תפסיק לקנה במה שקורה בפועל חיפה בהצלחה הגדולה. מכבי חיפה לא מצליחה, נכון לבדל, תגיד לו. תשמע, מה שהפועל חיפה עושה זה מדהים, זה נדיר. מה, זה נדיר? מ-2-0 לעשות 2-2. זה גם נדיר להיות בעונה כזאת, בלי כלום.
בלי כלום, בלי אירופה, בלי גביע, משום דבר, זה יהיה נדיר. אני מקווה שיעשו משהו, באמת שיהיו באירופה. תהיה רגוע, משהו יהיה, אירופה יהיה. הלוואי שפועל חיפה תהיה. אני לא יודע אם דרך הגביע או דרך הליגה, אבל אירופה יהיה. גביע שיש שום סיכוי. יש לי הרגשה של לבנטל צודק. כן? אני אמרתי גם אתמול, אני חושב שהפועל חיפה... ולו רק בגלל שמכבי תל אביב ומכבי נתניה לא יציבות. אני לא יכול להגיד לך כלום, אם אתה השתנית אתמול היום, כי לא הייתי. אני לא יודע. לא, אתה יכול... מאזינים זוכרים. אני אמרתי אתמול שהפועל חיפה... אם ניסן אומר משהו שונה מאתמול, תגיבו. הכל פתוח, נכון אבירם? אבל גדי, רק חמור. לא משנה דעתו. ערב טוב לך, איצי גולדשטיין, כל בו. ערב טוב. אנחנו נתחיל עם מכבי חיפה, ונעבור להפועל חיפה, וגם נצרף עוד מעט על הפועל תל אביב עם עומר דמרי. האם שוב חוזרים מכבי חיפה לתופעת המנודים? עכשיו, עומר דמרי. תרשה לי לשאול אתכם לפני איזה שאלה שאתה דיברתם. כן. הפועל חיפה באירופה. כן. לספק סיבוב אחד מול איזה יריבה מאזרבייג'אן, תעבור אותה. עוד אחת מול קבוצה בליגה, אני לא יודע איזה, והביתה. מה כל כך חשוב באירופה? אני מסכים איתך. או שכן, או שלא. מה שבטוח אולי. אני חושב, קודם כל... גם בני יהודה, סטפטה. היא עדיין הפסידה לזנית, אפילו שניצחה, היא לא עברה את השלב הזה, זה קשה מאוד לעבור. כן, אבל לפחות להופיע, זה רזומה, זה טוב לכדורגל הישראלי. עוד ניצחון ועוד ניצחון. כן. זה נותן ניקוד. שגם אם נעלו לבית הליגה האירופית, לא ירצילו אותם. לא, אבל גולדשטיין, הליגה האירופית, היא מכניסה, אם מצליחים להפיל לשם, שזה לא קל בכלל, זה יכניס כמה שקלים ליואב קאץ, והוא אוהב את זה, מה לעשות? אבל יואב אוהב את זה, אבל יואב לא אוהב להוציא, בלי שמבטיחים לו מראש שהוא מקבל. לא, אם הוא יצליח להזדנב לליגה האירופית, אבל עזוב את זה רגע, בלי השקעה חסרת תקדים, הוא ירוויח שם 6-7 מיליון שקלים, זה לא רע לו. אני קורא לינקה של שחר, כמו שכותבים פה רינת ונדב כהן, תביא לפה את דראפיץ' וברדה, למכבי חיפה, לא צריך פה את אלח, ולא צריך פה את רוטן, תביא את דראפיץ' וברדה, ואם שחקו כדורגל שאתה נהנה לראות אותם, וזהו. אתם, כל יומיים אתה אומר משנה דעתו, אי אפשר, ינקלה לא יכול כל יומיים לשנות את דעתו. מה קרה? הלכו על איזושהי גישה מסוימת עם ניהול מקצועי. מה אמרת קודם? רק חמור אינה משנה דעתו, אבל תן לו צ'אנס, תן לי הלך צ'אנס. תן לי הלך צ'אנס, מה הוא עשה דם במכבי חיפה? בואו ננתח חד משמעי. הביאו צוות זר לחלוטין, נכון. למכבי תל אביב, זה תפס במשך 5 שנים, הם היו 3 אליפויות, 2 שנים הם לא הצליחו. צוות זר, אתה מתכוון ג'ורדי מלמעלה, עם מנהל, עם מאמן כושר, תוריחו, די לצחוק עליי, ביתר ושלאי. אבל התחלפו הרבה מאמנים בתווה. די, אתם תראו, זה קורה, יום אחד לא היינו טובים, קורה. כל מאמן שעזב את מכבי תל אביב, קיבל מדרגה למעלה, נכון. אף אחד לא למטה. כי הביאו פה אנשי מקצוע ברמה גבוהה מאוד. הלאה, נכון. עוד מעט נתעדכן לגבי העסקה שמתרקמת עם טוונטי אנסחדה, שכנראה... בינתיים, בכדורגל הישראלי זה כן. תפס. אבל כשאתה מעמיד מנגד את ברדה ואת דראפיץ' או את ברק בחר ובאר שבע. ואתה מעמיד את ברק בחר ואתה מעמיד השנה את הבוקסיס. את קלינגר ואת הבוקסיס, אז יש גם צוותים ישראלים שמצליחים. טובים, שגם מצליחים. בטח. לכן, אני לא יודע אם זה מתכון רק של... אבל רון קרם כותב... לא. רגע, ניסן, רון קרם כותב פה, הצוות הזר מכבי הצליח בגלל ערן זהבי. אבל מי הביא אותו את ערן זהבי? לא, אני לא מסכים. אני לא מסכים. מכבי תל אביב שיחקה כדורגל יפה באליפויות שלה, זה לא היה כדורגל מגעיל וגול של זהבי. לא, אבל ערן זהבי... יותר מ-50% מהצלחה. שנייה, אנחנו רואים שמאז שהוא הלך, פחות או יותר הסגל נשאר אותו דבר, והצלחות אינה. אבל רגע, בוא נראה. עד עונה שעברה היה טל בן חיים. מה קורה עם המנודי החדש? מה קורה איתו? גולדשטיין, איצי גולדשטיין, מה קורה עם עומר דמרי? אם זהו מנודי חדש? אני לא חושב שעומר דמרי הופך למנודי. אבל אמרו לו, מה נשארו שבועיים? מה נשארו? לא יודע. ככה הבן? זה ברור שהוא לא ממשיך. עוד 2 או 3 מחזורים. שניים, זהו. דמרי פצוע, אמיתי, יש לו דלקת בברך, לא הופך... גם רמי גרשון הבנתי למה הוא היה חלש, כי... שבר באצבע. שבר בבוין, שמע, אתה קשה לך לשחק ככה. עכשיו אני מבין למה הוא לא שיחק טוב. נכון? בשבר באצבע. הוא לא נראה כמו שבר באצבע. הוא הולך למה מהירה. לא, בגלל זה... זו לא הסיבה שהוא היה כל כך גרוע. ברור שלא. למה? אני מגן עליו. לא מתאים למכבי חיפה בשום מתכונת. רגע, אבל איתות מתל אביב, רגע, עם העסקה עם עומר דמרי מתחכמת לה והוא עובר אכן להפועל תל אביב. עמית גולדשטיין,
כאן ערב, כאן קרב גולדשטיין וגולדשטיין. עמית גולדשטיין, וואלה ספורט, ערב טוב. ערב טוב, אתה מחזיר אותי 10 שנים אחורה. כן. גולדשטיין הזה לימד אותי עיתונות. גולדשטיין את גולדשטיין, וגם לי הייתה הזכות. אבל צריך להסביר שאין קשר משפחתי בינינו. אין קשר? לא, שום דבר, אבל הכבוד שלי גם לגדול אותך גדי, וגם את עמית. אבל אני רוצה... בן 15. אבל גולדשטיין, גולדשטיין הצעיר, ספר לנו בבקשה מה קורה עם עומר דמרי, אם הוא נוטש פה את מכבי חיפה, זה מכה קשה למועדון. כן, כן? בוא נעשה כזה דבר. אם עומר דמרי יהיה בישראל, הוא יהיה בהפועל תל אביב. זהו, אין יותר... ואני חושב שהפועל תל אביב לא למדו כלום. לא למדו כלום מטעויות העבר, מטעויות הניהול שהביאו אותם למטה. הפועל תל אביב עדיין אין לאבא עשיר שיכול להכניס כסף כמו ינקה לשחר וכמו... זה ים של כסף, אומר דמר. זה הרפתקה כלכלית שמסבכת אותם על לחזור ולהתרפק על העבר. אוקיי, למה לא? אני מסכים איתך, אני אגיד לך למה. קודם כל, אומר דמרי, לא יגיע ביותר, אתה יודע מה, בוא נמתח את החבר למעלה, 200 ומשהו אלף דולר, זה מה שאפשר... אני לא מאמין שדמרי יסכין לבוא בסכום הזה. העניין הוא שדמרי צריך... במכבי חיפה הוא מקבל את זה בחצי עונה. במכבי חיפה הוא מרוויח למעלה מ-420 אלף יורו. אז מה, הוא יבוא ב-200 אלף דולר לפועל תל אביב? אני חייב... אהבה, רומנטיקה. רגע, הוא רומנטי. טיימאוט. בוא ניקח דוגמה זהה. על משהו להכניס פה שאני חייב. כן. שני דברים. אחד, יש לו חוזה... ב-800 אלף יורו בלייפציג, לעונה הבאה. אתם רואים אותו מבטר על 600 אלף? אין סיכוי. דבר שני, לייפציג עצמה, ואני יודע כי דיברתי עם הקבוצה הזאת, מבקשת למעלה מ-600 אלף יורו עבור הכרטיס שלו. הם שילמו 3 מיליון יורו. זה גם לא ריאלי, הם לא יקבלו שקל, אבל בסוף רק שיוותר על החוזה, אני חושב שישחררו אותו. חבר'ה, בדיוק, זה מה שהולך לקרות. דמרי הולך להגיע לגרמניה עוד שבועיים, שלושה, הוא הולך לבקש פיצוי, בעצם פיצוי על זה, על חשבון החוזה שלו. אבל הם לא ישלמו לו פיצוי, הם לא ישלמו לו. לגבות ה-100 אלף יורו האלה ישלימו את החוזה שלו בהפועל תל אביב, שיהיה מוכנה לשלם לו בערך 200 וקצת... הבנת את זה? הנה, ניסה. אני לא רואה את זה קורה. תרחיש, לא נראה לי הגיוני. למה אתה לא שווה את הסכומים האלה? תקליט השיחה, תקשר אליי עוד... יכול להיות, אני חלילה לא מפקפק במקורות שלך, אני רק אומר, זה נראה לי עזוי. אני רוצה לתת לכם דוגמה מאוד דומה. מאוד דומה. כן. שיחק עדן בן בסד במכבי תל אביב במשכורת עתק שהוא הגיע מצרפת. נכון, נכון. לא היה טוב. חבר'ה, לא היה טוב. נכון, ישב ביציע. שנה, שנתיים ישב ביציע בזה. אבל... הגיע להפועל חיפה. אבל לגב... הוא סיים את החוזה רגע, של המתעלב עד תומו. עוד מעט יהיה עם עדכון לגבי פרד רוטן לא, בדרך את פנטה, עוד מעט. הוא סיים את החוזה עד תומו. אבל מקצועית כן. הוא הגיע להפועל חיפה. כן. קיבל את כל המושכות, את הכל. דמר יגיע להפועל תל אביב. יקבל את כל המושכות, יקבל את הביטחון, דמרי ייתן בשנה שעברה, בשנה הבאה בפולט. אל תזלזל בו, ניזלת את הביטאי שלו, תראה איך הוא סתם, לא מזלזל, דמרי סתם, אתה לא שווה. אבל אנחנו לא מדברים פה על זלזול. השאלה היא, האם דמרי, במשכורת של עונה אחת בלייפציג, יבוא לשחק 4 שנים בפולט תל אביב, 4 עונות? אני לא רואה את זה קורה. אני לא יודע, אני לא מתעסק בכסף. אני יודע שהוא אוהב את הפולט תל אביב, אבל נראה לי שזה... דמרי בפולט תל אביב שנה הבאה, נותן 15 שנים. אם דמרי יסכין לבוא לשחק בהפועל תל אביב ב-200,000 יורו, 200,000 דולר, אז הם עושים עסקה טובה. אם הם נכנסים להרפתקאות כלכליות שדמרי יסתכר כמו מכבי חיפה, 400-450, הפועל תל אביב תמצא את עצמה מהר מאוד בליגה. בוא נשמע את גולדשטיין הצעיר, כן. הפועל תל אביב, עברו, אין כזה דבר, אין כסף, זה בעלים שיודעים מה שהם מכניסים. אבל גם בעבר לא היה כסף, הם התחייבו על מה שלא היה, גם בעבר. זה לא אותו דבר, זה לא אותו סרט. זה לא אותו סרט, זה בעלים שרוצים להיות אלי תביד. הם רוצים כוכבים בגושי. אוקיי. לא מוכנים לשלם, לא משנה. בסדר גמור. צודקים? צודקים? גדי, אני ברשותך רוצה להוסיף משהו לאלי לבנטל. הוא אמר שדמרי בעונה הבאה בפועל תל אביב יהיה טוב והוא יכבוש הרבה שערים. אלי, אל תשכח את הגיל של דמרי, אל תשכח שדמרי חצי עונה לא שיחק בגלל פציעות. בשנים האחרונות הוא כל הזמן פצוע, לא רק חצי עונה. והוא 3 שנים משחק ברציפות. ומה היה עם שכטר? שכטר לא היה פצוע. במכבי חיפה הוא לא היה פצוע. מה? איציק. יש הבדל בין יכולת גרועה לבין פציעה. תענה לי, מה היה עם בן בסד במכבי תל אביב? הוא לא היה פצוע. אז לא פצוע, כמה הוא שיחק? שם אז ביציע, חלק גדול במשחקים. הפציעות של דמרי הן לא פציעות קלות. זה פציעות
שהוא קשה לו לחדום מהם. שחקן לא משחק כדורגל במגרש, איך מקבל דלקת בברך? אלוהים יעזור לי. מכבי חיפה, אתה יודע ששחקן לא מרגישים אותו גם כשלא משחקים. הוא עלה להתחמם, לפני לעלות בדלקת בברך. קודם כל, בן בסט לא צחק במכבי תל אביב, כי צריך להיות כנים, היו שחקנים יותר טובים ממנו. אבל תראה בפול חיפה, מלך בפול חיפה, בסדר, כי בן בסט הוא מתאים. אז דמר יהיה מלך בפול תל אביב. הוא מתאים באישיות שלו, במלך. קשה כבר מלך בבית ירושלים. זה מה שיהיה, גדי, תזכור מה אני אומר לך היום. בסדר גמור, יכול להיות, דמר היא שחקן מאוד מוכשר. ואז תגיד, איך זה שלא הולך להם פה לבית, איך זה ששכטר לא הולך לו פה, ואיך זה שכן עזרא לא הלך לו פה. בפול תל אביב יהיה דמר ועוד עשר. בסדר. ולכן כמו בהפועל חיפה, יש בן בסט בעוד עשר, לא יעזור כלום. העונה, אני לא חושב שזה נכון להגיד, כי תורג'מן עוד שתי דקות, שלוש דקות, שיטוט מהולנד, העסקה, פרד רותם בדרך לטוונטה. תכף נבדוק, אבל למרות שהיא ירדה, אני לא מצליח להבין. זה לא נכון שבהפועל חיפה, בן בסט בעוד עשר. יש להם את תמש, יש להם את השוער. תמש, אגב, בירידה דרמטית, בירידה דרסטית. איציק, איציק. איציק, תירגע, אני מתכוון מבחינת שחקן והרכב. זה הוא ועוד עשר, לא יהיה מצב שיחליף אותו עידן גולן, או יחליף אותו... בהיררכיה הוא הבכיר ביותר, נכון, בהיררכיה הוא הבכיר. הוא משחק בהרכב בטוח, וכשאתה משחק בטוח בהרכב, יש לך ביטחון. דמר יהיה בטוח בהפועל תל אביב בהרכב, הוא ייתן בין 10-15 שערים בעונה. אם הוא לא יהיה פצוע, אני מסכים איתך. אבל זה אם גדול. כי אנחנו יודעים את הפציעות שלו בשנים האחרונות, כולל אנחנו יודעים, הוא נתן עונה אדירה באוסטריה וינה, לפני שהוא נקנו אותו לייפציג, הוא היה אחד השחקנים הטובים בליגה האוסטרית, לא כמו רואי קיאט שהפקיע איזה שני שערים ובקושי שיחק, הוא היה כוכב, ונקנה בסכומי העתק. אל תשכח את כמה רצינו את רואי קיאט, שהתחלנו שידורי ספורט ברשת. גדי, אתה יודע מה ההבדל ביני? אתה יודע מה ההבדל בין... בוא נאמר את האמת, בוא! בסדר, אני עושה את זה כמשהו משני. חגגנו עד, אפשר לחשוב. אם אני הייתי מקבל את ההחלטות במכבי חיפה את מי להביא, אני לא הייתי לוקח את רוי קיאט לפני שהייתי נוסע לפחות לראות אותו ב-8-10 משחקים. ואם הייתי רואה אותו משחק אני אקבל הרבה מאוד הודעות שאומרים אותנו פעמיים בדילי. שני משחקים הוא לא היה מגיע למכבי חיפה. לא צריך יותר מזה. אנחנו פה עושים פה עבודת פרשנות, אני לא הסקאוט של מכבי חיפה שנוסע לראות את השחקנים, מכרו לי פה שקאיו הוא כוכב מברזיל, האמנתי, אם הייתי נוסע לראות אותו חודש לפני, הוא לא היה מגיע לפה. רגע, אבל אני רוצה רגע לשחרר את עמית גולדשטיין, עמית, בני יהודה, מול הפועל חיפה, איך הם באמת, אתה יודע, כי בני יהודה, הפתעה בפלייאוף העליון. ממש הפתעה. מה, זה בניגוד לכל סטיגמות על קבוצות ישראליות, אתה יודע, אין להם על מה לשחק. רחוקים מאוד מהמקום החמישי, הרביעי, מה ש... בעצם סיימו את העונה, יכולים לרחוץ בים. כל משחק באים, נותנים את הדם על המגרש. באמת חבורה שכאילו שיוסי אבוקסיס מצליח להוציא מהם הרבה יותר ממה שהם... מהיכולת שלהם, בעצם מהפוטנציאל שלהם. בעיניי, הפתעה גדולה. חבר'ה, מאז התיקו של בני יהודה, שהוא זכור לאירוע טרגי לאוהדי מכבי חיפה, שהם באו לשחק, לא היה להם על מה לשחק, ולקחו למכבי חיפה אליפות במחזור האחרון. נגמר העידן הזה בכדורגל הישראלי שאין על מה לשחק. כל קבוצה מגיעה, היא באה על הכבוד שלה, היא משחקת בפלייאוף העליון נגד קבוצות בחירות כמו באר שבע, כמו ביתר ירושלים, מכבי תל אביב, הם רוצים להוכיח את עצמם. אני לך, לקבל שער בדקות הראשונות מול האלופה, ועדיין, אתה יודע, ועדיין להיות בתוך המשחק, ועדיין להילחם. ויש שם שחקנים של מכבי תל אביב שרוצים להוכיח שהם ראויים לחזור בעונה הבאה לשם. אני אלך איתך הפוך על הפוך. בני יהודה אמרת, סיימה בעצם את העונה, לא יכולה לקחת מקום רביעי, לא אירופה, לא כלום, היא רחוקה מאוד. מצד שני, שחקנים באים משוחררים, אין לחץ. באים ליהנות. מבחינה מנטלית קל. זה מסוכן להפוך. אתה בא נגד באר שבע, אתה בא נגד באר שבע שב-1-0, רק פוחדת פחד מוות לקבל את הגול. ואולי קצת יותר מסתגרת, ואולי פתאום מחריקה קצת את הכדורים, ולא משחקת משוחרר, ופתאום נהיה 1-1 ונגמר המשחק. לכן, לפעמים, לבני יהודה, שבלי לחץ ובלי כלום, ראינו את ביתר ירושלים. ואני חושב שהפועל חיפה תישאר ללא כלום, לא גביע, לא אירופה, לא שום דבר, זה החשש, חבל. אחרי עונה כזאת, מגיע להם להיות באירופה. זה יהיה כואב מאוד. באמת, ממש יחב לך, ניסן, אני רואה... לאוהדים של הפועל חיפה אני רואה את הדמעות זולגות מעיניך פה בול. ממש, ניסן, תאמין לי. אני לא אשקר ואני אגיד שלי לא יחב, אבל... רגע, אני אומר, עמית גולדשטיין, וואלה ספורט, תודה רבה לך, עמית, וערב טוב. איציק גולדשטיין, תישאר איתנו, אנחנו עוד יוצאים להפסקה של דקה, ומיד לאחריה נתעדכן, האם פרד רותם, על פי התקשורת עכשיו בהולנד, בדרך לטוונטה? מיד, דקה, ואנחנו נתעדכן.
ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. ספורט ברשת, באולפן גדי מס. כן, אנחנו חוזרים לשידור חי של ספורט ברשת, בפייסבוק לייב ודף הפייסבוק 0404, דף הפייסבוק ספורט ברשת, טרנט ואפליקטה של רדיו חיפה 107.5, לחצו על שונית הספורט ותוכלו להזין לספורט ברשת, כמובן גם בכלי הרכב, בכל מקום, אתם מוזמנים, ובכל קבוצות האוהדים הגדולות, דפי הפייסבוק של קבוצות האוהדים הגדולות, שמכבי חיפה, ביתר ירושלים, הפועל באר שבע, הפועל חיפה, מכבי נתניה, הפועל חיפה, קבוצות אוהדים גדולות כבר, תראה. אני אומר את זה, לב את זה. אתה רואה? שלא תגיד שאני לא אומר. אבל גולדשטיין, תגיד, למה מכבי חיפה כל כך לחוצים על פרד רוטן שישאר, לא, על סמך מה? הם לא לחוצים, אני חושב שהוא לחוץ. הוא יש לו אופציה, עד סוף חודש מאי. כן. להודיע למכבי חיפה אם הוא ממשיך או לא. רק לו יש אופציה, הוא חתום לשנה הבאה. זה יותר מדי זמן, זה אופציה גרועה מאוד, לא טוב. זה יותר מדי זמן. הערכה שלי, ליגה שנייה בהולנד, לא הרבה יותר נוחה, טובה. מסכים איתך. מאשר מכבי חיפה. אבל הנה איתות מהולנד. אבל הרבה פחות לחוצה. הנה, בוא נדע. יעקב זיו, ראש דסק עולם הדור הספורט, מעריב השבוע, ספורט אחד ערב טוב. הלאה, נערב טוב. שתף אותנו עם פרד רוטן, באמת הולך את טוונטה, והם בכלל ירדו ליגה, אז מה כל הסיפור סביבם? אני אגיד לך מה כל הסיפור. הסיפור הוא שזה קבוצות נעוריו, מה שנקרא, שם הוא עשה את כל ההצלחה הגדולה. רומנטיקה כמו דמרי שרוצה לחזור להפועל תל אביב. ניסה לא מאמין ברומנטיקה בספורט, הוא מאמין בכסף. הוא מאמין בכסף, אבל הוא כבר בינואר, הוא רצה לחזור לקבוצה הזאת, ככה תפקו היום בטלגרף בהולנד, שהם שמו את הסיפור הזה בבוקר, ב-10 בבוקר, בעמוד הראשון של העיתון. בעמוד הראשון שהוא חוזר להולנד? הם אמרו שכל הסיכויים שהוא חוזר, מכיוון שהקבוצה מאוד מאוד רוצה אותו, היה פה נציג שם. אני מאחל לו בהצלחה לפרד רוטן, אלי לב, אתה מצטרף אליי, אני מאחל לו בהצלחה. אני חושב שהצוות... אם היה אפשר לשים שיר, גם הייתי שם לו שיר פה. אם אפשר היה לשלוח, או לתת לו גם כרטיס טיסה, צוות ההולנדי בחיפה נכשל. אני חוזר הביתה של בני אלבז, אני שם לו... זה בני אלבז? דורון מזר. דורון מזר, איזה בני אלבז? גם הוא וגם הוא. בני אלבז הזכאי. כן. לא, גם הוא שר את זה. כן? כן, בוודאות. אני לא מתווכח. אבל אם לך זה דורון מזר. אוקיי, בסדר. הייתי חייל, אז מה אתה אומר? דורון מזר בטוח. כן, בטח. אבל אני יודע שגם הוא שר את זה. ניסן היה ילד, אני לא יודע בכלל באותה תקופה. אני זוכר את התקופה. כן. גם בזה אתה מבלבל אותי? גם בזה אתה טועה? לא, אתה צודק. אמרתי ישר גם דורון מזר, אבל תבדוק את זה גם הוא. בסדר. כן. מה הם רוצים? הוא אמר בני אלבז, אני אמרתי דורון מזר. מה הם רוצים? גם בזה ניסן לא צריך את השינויים האלה. רוטן כל הזמן על רוטן. אנחנו בלחץ פה. אני רוצה שהוא ייסע. לא, לא, אני חושב שאם באמת הוא חותם בטוונטה אין שכדה. בטוונטה, אז זה מאוד מעניין מי מגיע למכבי חיפה. הולנדי אחר. הולנדי אחר. זה בעצם מה שמעניין. לא אם הוא הולך או לא. ההולנדי המעופף. כן. אני אומר לך, אם כמה שרוטן לא הצליח, ועלה לי יש תחושה, לכל כל לגבי הלך, שבמחברת שלו, כמה שלגלגו עליה, יש כבר 2 או 3 שחקנים, גם ישראלים, גם זרים, שישדרגו את מכבי חיפה בעונה הבאה. גם אתה קונה את הסיפורים האלה? כן. כן? לא סיפורים, תחושה. לא, התחושה זה סביב מוחמד הלך. אני חושב שעד עכשיו הוא אכזבה אדירה. אדירה. הוא אכזבה אדירה, אבל אכזבה יותר גדולה, זה מי שנתן לגיא לוזון לפתוח את העונה הזאת במכבי חיפה,
הוא יביא את השחקנים. מה ההבדל בינו לבין אלך? למה גיא לודן חייק שלא נשאירו אותו? כי אלך לא בנה את הקבוצה, הוא לא בנה, הוא גם נצר את הנשק בינואר, הוא לא הביא כלום. נו, אז בגלל זה מגיע לו מדליה? לא מגיע לו מדליה. הפועל בישר הביא את חנן ממן, תראה איזה יופי. יש הבדל. מה יש הבדל? יש הבדל שהבא את השף. תלמד את באר שבע. והוא מוסיף רק את המלח. זה מה שנשאר לך לבאר שבע לעשות. הביאו את חנן ממן. מכבי חיפה צריכה לבנות מההתחלה. חומה ומגדל צריך לעשות פה. לא נשאר כלום פה. חומה ומגדל. כן. וזה שהוא לא הביא שחקנים בינואר, אני אומר, אחד הצדדים הכי נכונים. חד משמעי. אם הוא ית... די, גולשן, אני מתפלא עליך. מוחמד הלך ומכבי חיפה. מה אתה משתף פעולה עם ניסנפה בפרופגנדה, בדמגוגיה הזו? מוחמד הלך ומכבי חיפה תקום וטיפול על איכות השחקנים הזרים שמוחמד הלך יביא. זה ברור, אם הוא יביא 4-5 זרים איכותיים, תהיה קבוצה טובה, אם לא, לא תהיה. אני לא מסכים עם איציק ואני לא מסכים עם ניסנפה. אני שמח שאתה איתי. אם הלך כזה מוכשר ומוכר באירופה ומכיר באירופה ויודע, למה לא להביא שחקן בינואר טוב? למה להביא אותו ביוני? למה אי אפשר היה להביא אותו בינואר לשנה וחצי? למה? למה, איציק, למה? את מי? את פרד רוטן? לא, לא, שחקן. ורונלדו היו עסוקים. עזוב, בחייך, מה אפשר להביא בינואר? אי אפשר להביא כלום. חנן ממן, תראה איזה יופי. רגע, רגע. אסנבק. אני אלך איתך עוד. המחיר לא ריאלי, מה ששרצקי חושב שזה אח של רונלדו אסנבק. 3 מיליון יורו על סעברה בתוך ישראל, השחקן שבקושי נתן 4 משחקים. בואו חבר, בואו נוריד לפרופורציה. לא יודע. אתה למעט להחתים את ריינן אחרי משחק וחצי? אני אמרתי להחתים את ריינן. אתה נציג בעלים. אתה ראית את הזרים של נתניה אתמול? מצוינים. תודה בכמה הם הגיעו? יש להם זר אחד פצוע. לא, רויבך. וזה שהוא אולסק. עלי מוחמד. עלי מוחמד, שהוא הכי טוב. שהוא היה הכי טוב. נכון. חצי מחזור והוא פצוע. נכון. בכלל הכי טוב. נכון. מה? אז אם הלך כזה מוכשר וכזה מוכר. אבל בוא נשמע גם טוונטה. למה לא הביא עלי מוחמד? היכל להביא את אריק סאבו בחינם בינואר. רגע, בוא נשמע טוונטה. אני מדבר שחקנים בדמותם. ברמה שלהם. יש לנו את יעקב זיו. יעקב זיו, רגע, אז הכותרות זועקות, אני מבין, אומר כבר הבוקר שרוטן רוצה לחזור ולעזור להחזיר את טוונטה לימים הגדולים? הוא רוצה לחזור, ובינואר הוא ביקש מהם, והמנהל הספורטיבי שאמר לו לא, והיום הוא התפטר מהתפקיד שלו, לא יודע אם זה קשור אחד לשני, היום הוא הודיע שהוא עוזב, ואפשר למצוא את זה באתר הרשמי של טוונטה. אז מה זה אומר, אם המנהל הספורטיבי התפטר, מה זה אומר? אני מנסה להבין. הוא לא רצה אותו בינואר. זה קשור, כי בסופו של דבר כנראה גם המנהל הספורטיבי וגם המנכ״ל של טוונטה, שניהם רוצים את רוטן, והם שלחו לפה שליח, כמו שאמרתי. כמו שאמרו, גם הבטיחו לו, הקבוצה הייתה בשנתיים האחרונות, כי הייתה הרי קבוצת צמרת בהולנד, בוא נאמר לא אייק ולא לא פיינורד או איינדובן, אבל אחת הטובות, היא נקראה לקשיים, שנתיים האחרונות היה להם המון המון בעיות פיננסיות, הם פתרו את הבעיות האלה, ירדו ליגה, ועכשיו בכתבה שהייתה היום בבוקר, כתבו שהם הבטיחו לרוטן שיהיה לו תקציב של 15 מיליון יורו לרכש, תקציב גדול מאוד לליגה שנייה. עכשיו, לדעתי, אם אתם שואלים אותי, אני חושב שהוא מתלבט, רוצה לשמוע יכול להיות שהוא רוצה לשמוע מיאנקלה, הוא רוצה לשמוע, הרי הוא יודע מה שאלך מתכנן, אבל רוצה לשמוע מיאנקלה, את מי הוא מביא, מי הוא רוצה להביא, מה הכיוון שלו. אני רוצה גם להגיד לכם משהו. מה קשור יאנקלה? סליחה שאני שואל אותך. ינקלה צריך לאשר, אם אלה אלך יש תוכניות, הכל טוב ויפה, הרי ינקלה צריך בעל הבית, לא צריך לאשר את התקציב, את הבאג'ט. אני לפי מה שהבנתי ממך, לאלך יש זכות להביא את השחקנים, בטח שהוא לא יביא ב10 מיליון. כן, אבל סתם ניתן לך דוגמה, נניח שהוא רוצה ללכת על איזושהי הרפתקה כלכלית, אז יש בוס שמשלם, צריך לאשר לו את זה. בכל מנכ״ל, בוא נמשיל אותו למנכ״ל בארגון מבחינה מקצועית. יש לו בעלים. הלך אחרי חצי שנה בארץ, לא יודע מה התקציב, לא יודע כמה נותנים לו לרכש, באמת. כן, אבל תשמע, לבטן, אני סתם אתן לך דוגמה. מה זה המוסד? לא. עכשיו נתת דוגמה על אסנבנק. נניח שאלך חושב שזו שחקן מצוין וצריך ללכת עליו. עדיין זה 3 מיליון יורו, גם אם זה במסגרת התקציב, ינקלה צריך להעביר את הכסף הזה. הוא צריך לאשר את זה. רגע, רגע, אני רוצה להגיד עוד משהו על הלך. תקשיבו, אני חושב שבינואר הוא עשה צעד נכון שהוא לא הביא את ה... עוד פעם, הרי כל שנה זה קורה. רגע, אבירם לוחש לנו פה משהו ב... אבירם, אתה יכול להגיד בשידור, נשמע אותך, אין בעיה. חלון העברות של ינואר לא מאיר פנים, מלבד ערן זהבי ורדה פריצה שהגיעו בחלון העברות אחד, בדרך כלל
זה לא מצליח לקבוצה שצריכה לעשות ניתוח. וחנן ממן וסילבסטר. תן לי רגע לך להשמיע את עצמי. ניתוח באווירה. לקבוצה שצריכה לעשות ניתוח. לא לקבוצה שצריכה את התוסף לדלק. חנן ממן זה תוסף לדלק, סילבסטר זה תוסף לדלק. זה קבוצות שרצו והביאו. שאתה צריך לבנות קבוצה בינואר, אתה לא יכול. מכבי חיפה רצה כבר לשום מקום, וכל ינואר אנחנו כבר עם הריצה לשום מקום. כן, אווירה, מה רצה לומר? אני מתעסק פה בכל מיני דברים במקביל. מה שאמרתי קודם, שגם גולדהר הפיל לג'ורדי, הפיל לא מעט שחקנים בדרך. תסביר, כן, ברור. כי הם לא התאימו לתפקיד. בסדר, תראה, אם אתה לוקח... לתקציב, סליחה. אם אתה לוקח, ובגלל זה יש גם את חוקי הפייר פליי, שאתה רואה שגם שמגיע בעלים שרוצה לשפוך כסף, אז יש חוק שעוצר אותו, וכנראה יצטרכו למכור את קי אנטרסון ואת רייקוביץ', אחרת הם יהיו בבעיה מאוד מאוד גדולה, ולא יוכלו לרכוש שחקנים אחרים, שמשתוללו עם התקציבים שלא פרופורציונליים לליגה הישראלית. לשלם 600 ו-700 אלף יורו לשחקן ישראלי, זה לא פרופורציונלי לתקציב של הקבוצה. איצי גולדשטיין, קודם כל, קולבו, עדכון גם על, יש לך עוד איזשהו עדכון על הפועל חיפה, כמי שמקיימים מסיבת עיתונאים ביום חמישי הקרוב, בשעה 13:00. כן. אבל זה שגרתי, לא תמה? שאלתי את נועם רגע דובר הפועל חיפה, אומר לי שגרתי. כן, אבל אתה יודע, מכבי נתניה דולקת מאחרי הפועל חיפה ומכבי תל אביב על המקום השלישי, על המקום השלישי רביעי. והגביע עדיין לא בכיס, כולל הכרטיס לאירופה שכולם מדברים עליו, והחשש בהחלט דעת ממה שאתה אומר כבר כמה פעמים בתוכנית, שיסתיים העונה הזאת, תסתיים ללא כלום, ללא כלום, וזה מדהים מאוד. איצי גולדשטיין, קולבו, אתה נקטע לנו? אז אני מאוד מודה לך, שיהיה לך ערב טוב, תודה. ערב טוב. תודה רבה. יעקב זיו, אימור שלך לסיום, רוטן, במכבי חיפה או בטוונטה? אני חושב שהוא יעזוב. יעזוב. כן. מכה קשה, אני לוקח את זה מאוד מאוד קשה, ולכן אני יוצא כרגע... תגיד באמת שאתה חוגג, נו. אני לוקח את זה מאוד מאוד קשה. תחוג שזה יקרה, כן. אני לוקח את זה מאוד מאוד קשה, יעקב זיו, אני בגלל זה יצא עכשיו ל-30 שניות חסות, ומיד לך מכן... תקשיב, אני חושב, להלך תנו צ'אנס הקיץ הזה. אני נותן את כל הצ'אנס. אם נציג הבעלים נותן פה צ'אנס... עד חודש... אוגוסט, אני מבחינתי רוצה לראות מה הוא בונה פה. בדיוק, מי הוא מביא. מי הוא מביא ומה הוא בונה פה. יעקב זיו, ראש דסקו למדור הספורט של מעריב השבוע, וספורט אחד, לא דיברנו על ליגת האלופות, זה, עזוב, זה זניח, זה לא מעניין, הכי חשוב פה מה שקורה כאן, בכלל יש לנו. תודה רבה לך וערב טוב. 30 שניות חסות ומתעדכנים. כן, אנחנו חוזרים לשידור של ספורט ברשת, מכן הכותרת המרכזית כאן לערב, העיתונות בהולנד, שמענו כאן את מה שיעקב זיו מעדכן, פרד רוטן כנראה מתגעגע לטוונטה, הרומנטיקה חוגגת, לבנטל, שמענו רומנטיקה דמרי. רוצים להחזיר אותו, כן. הוא הצליח עם המועדון הזה, הוא... מכה קשה למיל, מכה בחיפה. כן, אני חושב שגם אחרי כמה חודשים שהוא נמצא פה, והוא לא הצליח להוכיח את יכולתו, ויש לו גם כנראה איזשהו חשש גם להישאר מכישלון. עדיין, אתה יודע, הוא חוזר מה שנקרא אליו לבית שלו, וכנראה קבל גם חוזה טוב לקבוצה שהוא מעריך אותה, והוא שיחק שם על מה שאני מבין בתור שחקן עבר, הוא היה שם אז. בוא נשאל את יעקב אוזגלו, אתה יודע, כל פה זה רומנטיקה, זה רומנטי, ושמענו בדמרי חוזר לפות, אבל הרגע הרומנטי, ופרד חוטן חוזר לטוונטי על הרומנטיקה, ואיתנו לקו יעקב אוזגלו, ערב טוב. אהלן, ערב טוב. קודם כל, מה שלום האור? ברוך השם, מתקדם יפה. הבנתי שהוא מקבל עכשיו את דרכון איזשהו דורון פרסם פורטוגזי. כן, הוא צריך לקבל בימים הקרובים. וואה, מה זה אומר? אני יודע מה אומר, אתה יכול לדעת, תמיד זה טוב שיש. הוא אומר שאם הוא ישחק באירופה, הוא לא נחשב זר, מה זה אומר? מה אתה אומר על כך שפרד רוטן כנראה עוזב אותנו? זה קשה, לנו פה, איך אתה רואה את הדברים האלה? האמת שאני כרגע ממש לא מתייחס לכל השמועות, תחכה לראות כמו כולם מה בעצם קורה שם, ואני מאוד מקווה שהדברים יעלו על מסלול נכון. אתה מאמין בצוות ההולנדי הזה של מכבי חיפה? עד עכשיו לא ראינו שום כלום, כמו שאומר רון קופמן, כלום. האמת שעד נכון לעכשיו באמת לא ראינו איזה שינוי שהחלנו לו. הוא הכותרת, יעקב אוזגלו מותח ביקורת על הצוות ההולנדי, עד עכשיו לא ראינו מהם שום דבר. תראה, אתה יכול לצטט אותי איך שאתה רוצה. הנה, נותן כותרת. הכותרת היא פשוטה.
ניסה כבר מנסה לעזור לך, תראה, יש לך דמגוגיה שלך, זה משהו. זה לא כותרת, זה המציאות. מה, הוא אמר, ניסה. הוא אומר משהו. ניסה מתכחש למציאות. למה מתכחש למציאות? הנה הוא אמר. חד משמעי, אני אומר. יעקב בוזגלו, אומר. אני, בניגוד אליך, כי אני לא רוצה להגיד שאתה לא מבין בכדורי, אתה מבין הרבה, אבל יש מבחינתי קו. מוחמד הלך ופרד רוטן לא יכולים להיות על אותו משוואה. פרד רוטן לא קידם את מכבי חיפה לשום מקום, לא ראינו שום דביעת אצבע של מאמן, לא ראינו כלום. מוחמד הלך עדיין לא קיבל את השרביט ליישם את מה שהוא צריך ליישם, וזה קרי, לבנות קבוצה מחדש. אנחנו נראה אותו בקיץ, בחודש אוגוסט, השנה 2018, איזה סגל הוא מעמיד לליגה? ואז אני אגיד לך, אם הוא עשה עבודה טובה או לא? יעקב, מה אתה אומר על הפועל באר שבע? האליפות מונחת בכיש שלהם, או שאתה אומר, רגע חכו, ביתר עוד לא אמרה את המילה האחרונה? אני לא אומר כלום, באמת שזה לא מעניין אותי. עם כל הכבוד, ואני יודע שמייחסים לי, כאילו אני רוצה את רעתם, או טובת לקבוצה אחרת, אותי לא מעניין, לא מעניין. שיפסיקו פה עם ההודעות האלה, יעקב היה זה, היה לו קשה אז, ואמר את מה שאמר, בואו, לא תנים אדם באותו שלב. אותי מעניינים הילדים שלי בעיקר, וכמובן שהקבוצות שהם משחקים בהם. מה עם הבן שלך בבני יהודה, הוא פצוע? או שהוא יהיה קשיר? כרגע. זה מתאר, יש מה שנקרא, אתה יודע, פעמים חוסר מזל שאי אפשר להסביר אותו. שגם אלמו, גם האור נמצאים דווקא נגד באר שבע, זה קשה. ולגמרי לא בסדר, אבל זה חלק מהמשחק, אנחנו מודעים לזה. זאת אומרת, הוא בשבת לא משחק. הוא פצוע, יש לו פריקה בכתף. וואה, פריקה, מי כמוני מכיר את זה, לא פשוט. אני מאחל לו שיבריא כמה שיותר מהר ויחזור לאיתנו, ויקחב, ושינוח בשבת, וטוב להפועל חיפה שהוא לא משחק. אבל בריאות, אבל בריאות, קודם כל בריאות. בריאות אמרתי, מה, שיחזור לאיתנו כמה שיותר מהר, שיבריא, אבל... יהיה בסדר, מה לעשות, זה חלק מהמשחק, ואנחנו מודעים לזה, ולוקחים את זה בחשבון. יש אלוהים גדול בשמיים, רואה הכל, תאמנו לי. איפה עומד השיקום של מאור? מתי יש כבר צפי לחזרה לאימונים, למשהו בסגנון הזה? לדעתי הוא כבר מתחיל בימים האלה לערוך אימונים קצת יותר על מגרש, להיכנס בהדרגה, יש מספיק זמן, יש פגרה, ויש את לאחר מנה, אני מקווה... להערכתך, הוא יצא מהקבוצה למחנה אימונים? בטוח, בטוח. אני חושב שכן. יופי, יופי. הוא שחקן מהסגל, יהיה... לא, ברור, אני מקווה רק מבחינת הקשירות, זה שהוא יהיה במכבי חיפה אני בטוח, רק מבחינת הקשירות למה לזה... אנחנו נמצאים בחודש מאי, הליגה מתחילה באמצע אוגוסט, בעזרת השם... ביוני יוצא למחנה אימונים בערך. הוא יכול לפתוח באוגוסט הליגה. הלוואי. אני לא יודע אם באוגוסט, אבל תשמע, אנחנו לא ממהרים, אני יודע שגם מכבי חיפה לא ממהר. אסור למהר, בחייך, ממש למהר. הוא צריך לקחת את הזמן שלו, לחזור בהדרגה, ובעזרת השם, מקווה שהוא יחזור יותר טוב ממה שהוא היה, זאת ההרגשה. אמן, אמן, אמן לכולנו, כולנו מאחלים לזה. יעקב בוזגלו, תודה רבה וערב טוב. כל טוב. ואנחנו עכשיו עם אריק רחמיאן, רדיו קול נתניה. אהלן אריק, ערב טוב. ערב מצוין, מה שלומכם? תשמע, מצבי, אני מרגיש פחות טוב אחרי התבוסה אתמול, אבל מתאושש. מה עם ערן לוי? משתתף בצערך. לא. תקשיב, אתה יודע, אחרי ניצחון באמת כזה סוחף, ותצוגת כדורגל מרשימה כזאת. אין, אתם בטוח באירופה, אני אומר לך, נתניה בטוח באירופה. לא, עדיין לא בטוח, אם כי הם לא ויתרו על הרעיון הזה, אבל אני חייב להודות שזה די, אתה יודע, די קצת משאיר טעם רע כל הסיפור הזה, גם עם אולפק, שאתמול לא שותף בכלל במשחק, לא נטל חלק, בשל העובדה, פשוט הוא מסרב לחתום על הערכת חוזהו, ובנתניה החליטו שהם נותנים לדידיה קרובה את ה... ידידיה יקר, ראה ערך הפועל חיפה, ראה ערך מכבי נתניה, ראה ערך בני יהודה. קבוצות כאלו שהן מצליחות, הן משלמות מחיר. למה? כי הקבוצות היותר עשירות מהם מפתות את השחקנים שלהם שהם לא תחת חוזה. וככה זה דרך העולם, אין מה לעשות. זה עם ביתר? זה דרך העולם. אני מסכים. תרקו לנו את ביתר עם ההצעות האלה. מאיפה איסקו הגיע לריאל מדריד? הוא לא לקחו אותו ממלגה? זה כמו אדון קיילן. רגע, אתה בוא צרף את שי ארץ ישראל היום. אהלן שי, ערב טוב. ערב טוב. כל הפניות של באר שרגע, ספר אלי לבנטל וניסן קניאס ואי כך מניין מרדיו קול נתניה איתנו על הקו. מכבי נתניה, אבל שמע, מה שבאר שבע עשו לנו עם כל הפניות, תראה מה קורה. כביכול ולכאורה. לא הבנתי את השאלה. תראה, הראש של שחקני ביתר, אולי מקום אחר. לא, לא, ממש לא, ממש לא. יש הרבה סיבות
כביכול ולכאורה, הכל עם כוכבית פה. כן, לא, אבל יש הרבה סיבות מקצועיות דווקא לביזיון אתמול של ביתר ירושלים. אפשר למנות אותם, זה קודם כל מתחיל מהחיסרון של השוער, באמת, כאילו, מבלי לזלזל בסתיו שושן, החיסרון של בוריס קליימן אתמול הורגש, מה זה? דרמטי. שוער שני טוב, מסכים, חד משמעי. ובפול חיפה ניר קליגר, גרן קדוש, קליגר רצה שני שוערים טובים והוא צודק. שלושה משחקים שיחק שושן, שלושה הפסדים, 9-0 ביחס שערים שהוא משחק, זה לא עניין של סתם, זה נתונים בדוקים. גול ראשון שלו. גם השני של די הסבא שלו, הוא עמד מחוץ לשער 4 מטר קדימה. מסכים. הוא יצא למרפסת וגם בגול השלישי יש לו חלק. נכון. שי, אבל אני לא הייתי מזלזל ולא מוריד מערכה של איכות המשחק. בדיוק. חד משמעי, מכבי נתניה נתנה הצגה, זה ברור. אריק, מי כמוך יודע כמה אני מאוד מסמפת את מכבי נתניה, אבל מבלי לזלזל בהישג באמת המצוין של מכבי נתניה, ואגב, בכל המשחקים העונה, מכבי נתניה נגד ביתר, נתניה היו יותר טובים. גם ב-4-1 שהיה... נכון. ב-4-1 שהיה עד היום... נתניה הייתה הרבה יותר טובה. המשחק הכי מוזר שאני ראיתי בחיים, זה שמוע, זה גם כן... מה שהיה אז בטדי. כן. אריק, אני רוצה לשאול אותך שאלה שמאוד מעניינת אותי. איך אתה מסביר שבצוגת נפל 5-1 לבאר שבע, שבוע לאחר מכן, צוגה יוצאת מן הכלל עם 4-1 על ביתר ירושלים? מה קורה ב4-5 ימים פתאום? לדעתי א', בחר למד היטב את מכבי נתניה והוא הכין אותה היטב לקראת המשחק הזה, ואני מזכיר לך תיקו אחת במחזור הראשון ואחר כך ניצחון בבית 1-0, וזה השאיר איזשהו רושם קשה אצל האלופה, כשהיא גם רוצה מאוד לקחת האליפות השלישית. נדמה לי שנתניה הגיעה מעט זכוכה למשחק הזה, זו הרגשה שלי. לא רק זכוכה, אבל אתמול נתניה עשו... לא, אתמול נתניה עשה... בית ספר. אתמול נתניה עשה תמות טקטיות, מה שהיא לא עשתה נגד באר שבע. אז אני שומע ביקורת על מאמן של ביתר ירושלים, שלא התכונן מספיק טוב. מה, אתה מותח ביקורת על אלי תביב? אני שומע ממנו. על אלי תביב? לא. אז למי אתה מתכוון? על המאמן. מכבי נתניה נגד באר שבע, באה לתקוף את באר שבע. אני רוצה להשלים רק לגבי אתמול. אני מזכיר לכם גם שאת הגרמני טים אויבך, שהוא היה חלש מאוד להחריד מול באר שבע, ואתמול הוא חזר לעצמו, עזוב את השער השלישי שלו, הוא היה מצוין. הוא נתן אתמול תצוגת משחק שהעלתה את הסיכויים שלו לחתום בסופו של דבר להערכת חוזה, שככה... רגע, הערכת חוזה לא הייתה לפני המשחק? לא, אין לו. לא, שקלו להביא מועמד אחר מחול, בסופו של דבר הוא השיב להם שהוא לא מעוניין, אז... אגב, יש כותרות היום שזועקות שכנראה ערן לוי בדרך לפועל חיפה. וזה בדיוק העניין. אני לא יודע אם בדרך לפועל חיפה, אבל אני יודע שזה הותיר טעם רע כל הסיפור הזה של היציאה. אבל יש לו חוזה לעוד עונה בנתניה, הוא לא יוכל לעבור בחינם. יש לו חוזה לעוד עונה, והוא ביקש וכבר מסע ומתן ארוך ומתמשך למעלה מחודשים, 3-4 חודשים שהוא מדבר על הערכת חוזה לפחות, הוא ביקש 3 שנים, ואחר כך הוא התפשר כבר על 2 שנים, והסכימו וחתמו על שנה. אני לא יודע מה קרה שם, אבל בשבוע האחרון פתאום התחילו לגלות שהבחור לא מרוצה מהחוזה. אתה יודע מה קרה? כביכול ולכאורה? אולי קיבל הצעה. כן, הוא מה? רגע, פה חיפה שלחו מכתב למכבי נתניה? לא, פה זה לא מכתב. אין מכתב פה? פה זה לא שחקן חופשי. פה אתה צריך לנהל ממש מסע ומתן עם הקבוצה. הכל מכתבים, אני לא יודע, ככה. לא. שי, איך תספר לו איך זה הולך עם המכתבים? מה? קודם כל, כן. ברגע, כמו שניסן אמר, ברגע ששחקן נמצא תחת חוזה, חייבים לפנות למועדון, לנהל מסע ומתן. בדיוק. אני חייב להשחיל מילה לגבי מה שאמרתם, שאולי לא שמים לב לזה. אבל אופן ההתנהלות בשבוע האחרון של הצוות המקצועי והניהולי של מכבי נתניה, שלא שברו את הכלים אחרי ה5 פעס, ולא עשו אספורות ובלגנים, וגיבו את השחקנים ונתנו והיו שם, זה עוד משהו שבהחלט עזר להם. יפה מאוד. הצוות המקצועי של נתניה הפסיד את המשחק לבאר שבע, בהתנהלות של הסגנון של המשחק, כי זה לא מתאים נגד באר שבע, באותה מידה הוא ניצח את המשחק נגד ביתר ירושלים. יפה מאוד. ואגב, היום סגל קרא לשני השחקנים הללו והודיע להם שגם אם הם מרגישים כוכבים, נתניה לא תשנה דרכה בהתנהלות, ונדמה לי שזה מוכיח. ומה יעשו מכבי תל אביב פה? רגע, מה אתה אומר, שי ארצי?
מכבי תל אביב לגבי מי? שחקנים שעכשיו אנחנו מבינים שהם רוצים מכבי נתניה, הם רוצים לקחת... אני לא רואה את שחקנים מכבי תל אביב שיכולו לשם. ככה כותרות גם כזו. אולי דיה סבא יכול להיות הכי שמתאים להם. כותרות גם כזו הכות השבוע. חבר'ה, בואו אני אעשה לכם סדר מאוד פשוט. דן גלזר שייך למכבי תל אביב. דן גלזר עשה התקדמות אדירה במכבי נתניה, ומכבי תל אביב מחפשת לעונה הבאה שני קשרים בעמדה הזאת. סביר להניח שזה יהיה רוסלן ברסקי ודן גלזר שחוזרים מהשאלות למכבי תל אביב. אז זה שחקן אחד של מכבי תל אביב, נכון לעכשיו, אתם יודעים, במכבי תל אביב הם בדרך כלל מחזירים את המושלים לתחילת העונה, לפרי סיזן, ואז בהתאם לאיך שזה נתפס או לא נתפס, מחליטים אם להשאיל אותם שוב או לא. אז דן גלזר על פניו אמור לחזור למכבי תל אביב. הבנתי גם שהוא גם דווקא מאוד אוהב את נתניה, ויכול להיות שהסוגיה הזאת היא גם רוסלן ברסקי מאוד אוהב את הפועל חיפה, אז מה, מה זה משנה? לא, בסדר. מה אנחנו פה, היום הרבה רומנטיקה בכדורגל, אבל אין. אבל לגבי דיאסאב, אני יכול להגיד לכם, אייל סגל אומר את זה בכל הזדמנות שהיא, און רקורד, אוף רקורד, שדיאסאב לא ישחק במה... חבר'ה, אתם צריכים להבין גם עוד דבר אחד לגבי רק בארץ או לא בארץ. אני לא יודע כמה דיה סבא מסתכר במכבי נתניה, לדעתי זה סביב ה-130-140 אלף יורו או דולר, לא יותר מזה. אם בא מועדון גדול כמו מכבי חיפה או באר שבע ונותן לו 350, אז מה, אייל סגל יכול למנוע ממנו להסתכר? לא יוכל לעצור אותו. אז אתה יודע מה יקרה לו, כמו פינוקיו שהיה עם ג'ורג'יניו בסכנין, אותו דבר, הבן אדם יהיה עם הרגליים על עם הראש על האדמה ויפסיק לשחק כדורגל. זה יקרה. אתה לא יכול למנוע משחקן לפרוץ קדימה. זה לא הזמנים של אבנטל שהיו עובדים בנמל. נכון, לקבל פי שלוש. פי שלוש, אתה לא יכול, זה לא ריאלי, אי אפשר. חנן ממן. אז אתה צריך להרוויח עליו. פי שלוש בבאר שבע. אם הקבוצה הישראלית בחירה תיתן עליו מיליון, מיליון וחצי יורו, ושכר גבוה על דיה סבא, הוא יעזוב. מסכים איתך. הוא יעזוב. הייתה הצעה כזאת בינואר מהפועל באר שבע על דיה סבא, שדודו דן יחד עם רועי דניאל, הסוכנים שלו, הביאו למכבי נתניה, ומכבי נתניה דחתה אותה על הסף. הנה פה רונן טלמן כותב שדיה סבא בדרך להפועל באר שבע. הכל יכול להיות. אבל אריק אחמיני... אני אמרתי מה היה בינואר, אני לא יודע מה... אימור שני, הוא לא יהיה במכבי נתניה. אבל אריק אחמיני, רדיו קול נתניה, אני חייב לומר שפו למכבי נתניה, למרות שזה כואב לי, אבל שפו. תודה אריק, שיהיה לך ערב טוב. ערב מצוין, כל טוב לכם. שי, תישאר איתנו דקה פרסומות, אנחנו יוצאים לפרסומות, וגם נהיה פה עם הפועל באר שבע. יהיה כאן דוק רב מעניין. באר שבע, ביתר ירושלים לפני, מה שאמור היה להיות המשחק שבו ביתר לוקחת את האליפות. קלקלו לי הכל. כן. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. ברשת, באולפן גדי נס. כן, חוזרים לספורט ברשת בשידור חי, ואיתנו כאמור שי ארץ ישראל היום על ביתר ירושלים, ועוד לא הספקנו לדבר על מכבי תל אביב, מה שקורה לג'ורדי קרויף שם. מה קורה שם, שי? מה קורה לו? מה קורה לו? קצת איבוד שליטה, וקצת... לא מתאים לו. כן, בסדר, אתה יודע, בעל הבית נמצא... איבוד שליטה עצמית או איבוד שליטה על השחקנים? אגב, אני באירוע הזה ספציפית, אני די הולך עם ג'ורדי ולא עם השחקן. שהוא היה אדיש עד שהוא התכונן. אני חושב שהשפת גוף של איתן טיבי אמרה, אני לא רוצה להיכנס, וג'ורדי ראה את זה ונדלק. וחבר'ה, באירופה זה קורה הרבה, שאנחנו רואים מאמנים שהם אגרסיביים וחזקים, וזה בסדר גמור. זה לא משהו שהוא חריג. אני חושב שאחד הנפילות הגדולות ביותר של מכבי תל אביב זה מהרגע שטיבי הפסיק לשחק. בוא נשמע שהיה שש שנים בהרכב, שחקן נבחרת ישראל, הרכב קבוע בנבחרת ישראל, לשים את הצרפתי הזה ולשים בבין, וטל בן חיים. זה פגיעה אישית בשחקן,
לא מקצועי, וזה אחד הכישלונות. זה שחקן שהשקיעו בו און עתק ונתנו לו הצעה חוזה אדיר. שי ארצי, אנחנו איתך. אני יכול להגיד לכם שאיתן טיבי רואה את הכותרות והידיעות שיוצאות כל שני וחמישי, שלא בטוח שמכבי תמשיך איתו למרות שיש לו חוזה, והוא מתייבש על הספסל, ואתם יודעים, המצב מבחינתו לא אידיאלי. איתן טיבי היה מעוז ההגנה של מכבי תל אביב בעונות האחרונות, ופתאום משום מקום, גם אם היה לו תקופה קצת פחות טובה, אני לא יודע אם זה מצדיק את האיבוד. שחקן מוביל בנבחרת ישראל, אבל בואו רגע נעצור, בואו נעצור רגע שאת המשחק העונה, באר שבע, ביתר ירושלים, אמור היה להיות הרבה יותר קובע לדעתי, אבל זה יכול גם לקבוע שבאר שבע תהיה אלופה, ניצחון של באר שבע והיא תהיה אלופה סופית. נדב דייג, ידיעות הנגב, ערב טוב. שלום לכל החברים באולפן, חצי שנייה וחצי דקה, וגם לשי. כן. ערב טוב, לא רק מהאולפן, גם על קו הטלפון. שני דברים קטנים, א', הפועל באר שבע, אשמח לקבל את איתן טיבי, לא בחוזה שלו, כי הפועל באר שבע רוצה בלם, וזרים זה קשה למצוא, ואם יש ישראלי מוכח, אז איתן טיבי מועמד שתיים. זה לא יקרה. החלה קטנה, אני הולך עם אלי בקטע הזה, אני אומר שאם ג'ורדי היה צריך לראות למחרת את הצילומים, הוא היה צריך לבוא ולומר, נסחפתי, אבל לא משנה. אני מסכים איתך נדב, אתה צודק. כדורגל זה לא בלט, זה משחק עם קצת אמוציות. מה קרה? זה שאל אותו. לא קרה שום דבר. מה, רואים את זה? מה קרה, ניסן? מה, אפשר להגיד טעיתי? גם את הולנדי. אלכס פרגוסון זרק נעל על דיוויד בקאם, המאמן הכי גדול בכל העולם, בכל הזמנים, אז מה? לא צריך להוא לעשות את זה. אבל זה משחק עם אמוציות, זה לא גברית, זה לא ילדות. בבאר שבע החלו החגיגות? אני חרד שזה לא נראה טוב, תגיד, טעיתי, נסחף. נכון, אתה צודק. אתם יודעים מה אביטן היה עושה בבאר שבע שהוא היה מה שהיה אז. אבל הזמנים השתנו. בסדר, אבל כדורגל לא השתנה. נדב, מבחינה מקצועית, איך יכול להיות שאחרי תוצאה גרועה מאוד בשכונה, בנתניה, סליחה, נגד בני יהודה, כמה מושבה נגד נתניה, נגד בני יהודה, מוצאים טיקו עם הרגשה לא טובה והכל, ופתאום בתר ירושלים אתה, פתאום אתה נהיה לך נקודה יותר, ופתאום אופוריה. איך יכול להיות? זאת העונה הלא צפויה, מה שעובר עכשיו, השנה לכדורגל הישראלי, הכל יכול להיות, הכל ניתן. עכשיו, קשר למשחק במושבה, לא היה משחק טוב, הרבה שחקני מפתח, לא כל כך באו למשחק, והכל היה בסדר. גם אני, כמוך, הסתובבתי עם התחושה הזאת, אבל כשירדתי לחדרי הלבשה, התחלתי לדבר עם אנשים, איך זה קורה, איך זה יכול להיות, שמעתי תשובה מעניינת, אמרו לי, תשמע, אם היו אומרים להפועל באר שבע שהיא לוקחת בפלי אוף 4 ניצחונות ושני טקו, היא הייתה קונה, כל אחד היה אומר שכן, אז כן, אז זה, הטקו הזה נפל פה, אבל אצל הפועל באר שבע ואצל ברק בחר, הוכח יותר מפעם אחת, שאחרי הנפילות הקטנות האלה יש את ההפקת לקחים, ובאים יותר... כל הכבוד להם, עזוב, אני מסיר את הכבוד בפני ברק בחר. טקו בטדי והם אלופים. ואני מניח שהלחץ היסטרי בבית ירושלים עכשיו, שי, למרות שהבנתי שאלי יוחנה דיבר עם השחקנים וניסה להרגיע. אז הוא דיבר, נו, ואז... אז מה, זה לא, תראו, אני... לב את המיכל למה שלא הולך עוד שבוע שחור לביתר, שגם יפסידו את הגביע להפועל חיפה. אם ביתר מפסידה לבאר שבע, היא מפסידה גם את הגביע. בואו, אני אגיד לכם ככה, אני אגיד לכם שני דברים. אחד, הגביע זה שבוע הבא, נכון? יום רביעי אחרי המיר. כן, יום רביעי. אם זה היה מכבי חיפה, לא היית שואל את זה. לדעתי, דבר ראשון, עכשיו, כרגע בביתר מבינים שקשה מאוד יהיה לרדוף אחרי ביתר, אחרי הפועל באר שבע, וגם אם הם יסמסמו את זה לשתיים, זה עדיין לא תלוי בהם, ולדעתי הפוקוס יהיה הגביע הזה אחד. דבר שני, מאיך שאני רואה את הדברים, גם אם ביתר ירושלים מנצחת בטדי את הפועל באר שבע, ו-23 אלף אוהדים כבר הפתיחו את מקומם, עדיין לדעתי באר שבע תיקח אליפות מהסיבה פשוטה, ניסיון. לביתר ירושלים אין את הניסיון במעמדים האלה, אנחנו רואים את זה השנה שוב ושוב, כשהם מגיעים לאיזה פיק שהם צריכים לעשות את זה, הם חושבים. ואתה יודע, אתה אומר, אם הם ינצחו את באר שבע, אז לבנטה, זה אומר שהם ינצחו את הפועל חיפה בגביע? להפועל חיפה יהיה קשה. באיזה משחק, ביום המשחק בין ביתר ירושלים לבאר שבע? רביעי. לא, הגמר רביעי. שבת, שבת, שבת. שניהם בשבת. אז יש להם זמן לנוח. אני רוצה לשאול משהו את שי. המספר שאתה, זה אגב, זה הנושא היום, זה הנושא הכי מעניין בבאר שבע.
נושא הכרטיסים. 23,000 כרטיסים נמכרו לועדי ביתר ירושלים. אם שי אומר 23,000... לפי ההודעה הרשמית של ביתר ירושלים, 23,000 אוהדים השטיחו את מקומם. אני יכול להגיד... אז הפועל באר שבע יכולה לחלום, ואוהדיה ליבי איתם יכולים לחלום לקבל יותר מההקצאה של 3,000. לגיטימי. מותר, זה 10%. זה החוק, לגיטימי לחלוטין. כן, לא, אבל אלי תביב... סופו של יום מסתכל על החור של הגרוש, בוא נגיד, לא היה, נגיד נדב שרים. הוא אומר את היציא הצפוני, אז הוא כן היה נותן עוד לבאר שבע, אבל לפי מה ששי אומר, אם הם קנו כמות כזאת, אז הוא לא ייתן להם. אני חושב שאלי תביב... יש לנו דקה רגע, בוא נתן רק לשי ארצי להשיב לנדב ונסיים, כן? אני אומר שאם יישארו קצת כרטיסים, כמו שנדב אומר, ביתר תשחרר לבאר שבע, אבל כרגע, לפי ההודעה הרשמית של ביתר, 23,000. שי ארצי ישראל היום, נדב דאג ידיעות הנגב, הקרב הגדול, ביתר ירושלים, הפועל באר שבע, מי תהיה האלופה, לדעתי כבר באר שבע זכתה, נגמר הסיפור. תודה רבה לך וערב, תודה רבה לשניכם וערב טוב. ערב טוב, ביי חבר. תודה לכם, ביי. דקה פרסומות וחוזרים. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. ברשת, באולפן גדי נס. זהו, אנחנו ממש לסיום. כן, אין לה בעיה. מה אין לך בעיה? איזה עסקה עשית כבר פה? לא, לא עשיתי עסקה. אני רק אומר שקשה מאוד לעשות עסקאות בין באר שבע, מכבי תל אביב ומכבי חיפה. יש הרבה אגו ואמוציות בין הבעלי בתים של הקבוצות האלו, בין לעשות חילופים של שחקנים. ואני אמרתי שאם באר שבע לוקחת אליפות, לא יהיה בעיה לאלונה. לשלם כסף למכבי תל אביב. כן, אבל טיבי צריך ליפול על השכר שלו, הוא מרוויח 600 אלף יורו נטו לעונה. אני אומר לך בוודאות, בוודאות, לבנטל, מכבי חיפה, לפני שטיבי חידש את החוזה, נתנו לו שכר של 500 אלף יורו, טיבי השתמש בהצעה של מכבי חיפה, הלך למכבי תל אביב, קרוב שידרג לו ל-600. בעונה האחרונה זה בטוח. אלירן עטרפי בעונה הבאה. במכבי תל אביב. תודה רבה לך ניסן קנה, תודה רבה לך אלי לבנטל. תודה רבה. תודה רבה לאווירם היה שעל הפקה בביצוע טכניקם באולפני רדיו חיפה. אני גדי נס, מחל לכולם ערב טוב, להשתמע מחר בשעה 5 כאן בספורט ברשת. גיורא אנטמן וניסן קניאס הוא איתי באולפן, להשתמע. התוכנית שודרה בחסות רכב גליל. מחירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה, פרטיים ומסחריים, כולל...